לפני שנראה לכם טבלה המעניינת ביותר, נראה מה שמובא. ידוע שכל פסוק בתורה הוא כנגד אלף, והפסוק ה-5776 הוא הפסוק בדברים למדבט כבדלד, והוא שאומר מזרע ולחומי רשף וכתב מרי בשן בימי השלח בם, אם חמת זוכה לאפר. בהמשך, מחוס תסכל חרב, ומחדרים מימה, גם בחור, גם תולה יונק, עם איש סיבה, לא יומן, בדיוק מה שקורה היום, כן, מחוס תסכל חרב, אותם טרוריסטים הרבים, חדרים מימה, גם בפחד, בחור, כן, גם תולה לסרין ממש היום, גם בחור, גם תולה, יונק עם איש סיבה, גם איש סיבה היה היום, פשוט לא יומן. כל זה קורה, ואלו הפסוקים בדיוק המתאימים לשנים שלנו. נראה לכם כן טבלה שמצאנו לפני שהחמאס נבחרו לרשף, שזה למעשה שורש כל הצרות, כן, שעכשיו הם שולשים בעזה, וכמובן שכל אלה החמאסים, זה לא יומן, אם כן פה מצאנו את זה גם לפני זה, והסטטיסטיקה מדהימה, פה החמאס, אנחנו רואים פה את החמאס, החמאס יבחרו רשף, וזה היה בחודש טבת, וזו הטבלה, ממש פרופסור הרליק מאוניברסיטת ניו יורק, שחזר בתשובה שלמה ברוך השם, אחד מגדולי המדע היום, היה יושב ראש של המדע, של image processing, זה יועצות, והיום פרופסור בכיר באוניברסיטת ניו יורק. אם כן, זו טבלה שאנחנו מצאנו, והוא בדק את הסטטיסטיקה, והנה מופיע פה ממש רק שלושה פסוקים, שלוש אותיות בפסוקים האלה, חמאס, יבחרו, ממש רואים את זה, רשף, וממש בהגבלה בטבת, והסטטיסטיקה פשוט לא יאומן, סטטיסטיקה, כמי שמצא פרופסור הרליק, שהסטטיסטיקה היא פחות, אתם אומרים small, as this is, smallest, זה יותר קטן מ-1 ל-100 אלף, כמו שזה יכול להיות גם מיליונים, כן, לא יאומן בזה, בדיוק הפסוק, שהוא הפסוק, 5,766, שני הפסוקים שלצערנו ממש רואים את ההתגברות של הטרור, וזה לחומי רשף, כן, שזה גם כמסמל על מלאכי חבלה, והנה זה מופיע פה, ממש הכל, וכפי שמה סטטיסטיקה, גבוהה ביותר, והנה, ממש הפסוקים שראינו בהתחלה, פסוקים שממש מתארים את המצב שלצערנו, כן, כתב ריבי לחומי רשף, כולל ידוע, כתוב בספרים שזה מלאכים רעים, כן, סוג מלאכים, ולא ספק, כאילו הטרוריסטים, המחבלים, הם המחבלים שגם קשורים במחבלים האלה. וכפי שאמרנו, הפסוק אחרי זה, חדרים ממה, יום הפחד, מבחוץ תסתכל חרב, הסכינים, וגם בחור גם תולה לצערנו ממש צעירים, היום בחור בן 18, אתמול בחורה בת 21, אדר מוכניס, ויונק עם איש סיבה גם, וכמובן תינוקות עם איש סיבה, כן, היום אחד בן 80, ממש לא יאומן איך הפסוקים שבתורה מגלים את מה שקורה, והטבלאות שמאוד מאוד משמעותיות מראות את האמת שבדברים.